בעוד כמה שעות זה קורה. הקלפיות מוכנות, השלטים מסודרים, אנחנו מחכים ב-6 בבוקר מחר. 6,578,000 ישראלים בעלי זכות הצבעה יגיעו לקלפיות ויצביעו לכנסת ה-24. 13,680 קלפיות יוצבו ברחבי הארץ, מתוכן יותר מ-3,700 נגישות. בשל מגפת קורונה, אפשרה ועדת הבחירות המרכזית הצבעה במעטפות כפולות בקלפיות יהודיות. 800 קלפיות כאלה יוצבו לחולים ולמבודדים. אנחנו בעצם, יש לנו 4 קלפיות, אחת קלפי קורונה. אין שום הבדל בין קלפי רגילה לקלפי הזאת. כל מזכיר קלפי יוכל להגיע לחולה עד המיטה שלו ולתת לו את האפשרות הצבעה. הסיפור של הבחירות האלה הן המעטפות הכפולות, והפעם המספרים יכולים להגיע למאות רבות של אלפים. רק בבתי החולים יוצבו 365 קלפיות. כל חולה מגיע עם מדבקה שמוכנה לו במחלקה כבר מ-7 בבוקר. זה הולך להיות חלק בעיניי, אני לא רואה בזה שום בעיה. תוסיפו לזה גם חיילים, שוטרים, אסירים וקשישים בבתי אבות, וזה חוץ מאזרחים רבים המחויבים בבידוד בשל קורונה וחולים מאומתים. אנחנו כאן עושים את כל המאמצים לסיים את הספירה עד ליום שישי בשעות הצהריים. אני מאוד מאוד מקווה שנעמוד ביעדים. ביום הבחירות צפויים לעבור בנתב"ג 7,700 נוסעים. אם חשבתם שהרוב באים להצביע, זה לא ממש המצב. יותר מ-5,100 נוסעים ימריאו מחר מישראל, רק 2,600 ייכנסו לארץ. בנתב"ג יוצבו 4 קלפיות לראשונה אי פעם, כך גם ב4 ממלוניות הקורונה. אני חוזר מחר בבוקר במיוחד כדי להצביע, וכל כך כיף לדעת שבתוך כל הפרוצדורה שעכשיו נעבור בשדה, בדיקה ועיכובים ועד שמשתחררים, יש שם גם קלפי. זה חוסך הרבה מאוד זמן, וזה עושה ממש ממש טוב. מי שנמצאים בבידוד יוכלו גם להצביע בחניוני הצבעה וסע. כל הקלפיות עם זה עשית, נכון? כן, שלחתי לך. וגם זה יקרה ממש בעוד יממה, המדגם. הפעם זה יהיה מורכב מתמיד, וכאן נערכים לעשרות קלפיות מדגם שיפוזרו בכל רחבי הארץ. צפון, מרכז, דרום, יהודה ושומרון, אנחנו פרוסים בכל המקומות, כולל המגזרים. הבוחרים לוקחים פתק, שמים אותו מעטפה ובקלפי, בהבדל יחידי שאתה לא צריך להזדהות אצלנו ולא להציג תעודת זהות ולא שום דבר. הבחירות הפעם קשות יותר לחיזוי, בגלל לא מעט מפלגות מתנדנדות שעלולות לשנות את התמונה מהקצה אל הקצה. יש כאן בעיה עם כמה מפלגות שלא עוברות את אחוז החסימה או כן עוברות את אחוז החסימה. בסיטואציה הזאת כל שינוי מאוד קטן יכול לעשות את ההבדל בין ניצחון של אחד הגושים למצב של תיקו בחירות חמישיות, לא עלינו. המתח עולה, תמיד יש דברים שהם לא צפויים, ואנחנו מה שנקרא מאוד בציפייה לראות מה יקרה בסוף. עכשיו נותר רק לחכות, בעוד כ-10 שעות, ב-7 בבוקר הקלפיות ייפתחו, נקווה שהפעם לא ניפגש בסיבוב החמישי מהר משציפינו. כל צופנו להיכנס, להצביע, בסוף כולכם רוצים לראות ב-10 בלילה את המדגם, בתוצאות טובות ככל האפשר.